הזוהר אומר בפרשת לכלכה שהשאיפה הטבעית לזוגיות, גבר רוצה אישה, אישה רוצה, רוצה גבר, השאיפה הזו נובעת מתוך כך שכל נשמה מורכבת משני חלקים מזכר ונקבה. כלומר, אין נשמה זכרית ונשמה נקבית. כל נשמה מורכבת משני חלקים, חלק זכרי וחלק נקבי. כשמגיע זמן הלידה, נולד תינוק עם חצי נשמה, תינוקת לא חייב להיות באותו זמן, אבל תינוקת גם עם חצי נשמה. אם הם זוכים לחזור ולהתאחד שוב, הרי יש כאן מצב שבו האדם מתאחד עם שורש נשמתו. זוג כזה יחיה בצורה הכי טובה, הכי נפלאה, כי בעצם כל אחד חזר לשורש נשמתו. אבל אומר הזוהר שאם האחד ירד, הרי לאדם יש בחירה, אם הוא ירד במעשיו לפעולות שליליות, והשני נשאר אותו דבר, או עלה, במצב כזה לא שייך שהם יתאחדו שוב חזרה. אז בתחילה הקדוש ברוך הוא נוהג בהנהגת ערך אפיים וממתין, אולי יום יבוא וזה יעלה חזרה וישובו ויתאחדו. אבל זה עד גבול מסוים. אם עוברים את הגבול, חוזרים ומתאחדים לא כל אחד עם החצי שלו, אלא כל אחד עם החצי של אחר. כלומר, זוג אחר ששם הפוך, זה עלה וזה ירד, מתאחדים בצורה כזו. כמובן שתמיד עדיף למי שגבוה להתאחד עם מי שגבוה יותר מבחינה רוחנית, אף על פי שאותו צד הוא לא... שורש נשמתו. אבל אם זוכים להקים זוגיות עם שורש הנשמה, זה הדבר הטוב ביותר. מי הוא שורש הנשמה, אי אפשר לדעת. אבל כאשר רואים חיבור טוב, אווירה טובה, אווירה, טוב, אווירה נעימה, ולא על ידי משחקים שהאחד מנסה לאחוז עיניים ולבלבל ולהטעות את השני, אלא באמת מכירים את האדם, המבחן האמיתי, איך הוא מתנהג, איך היא מתנהגת בסביבה הטבעית, איך היחס למשפחה למשל. איך היחס לחברים במקום העבודה, איך היחס לחברה הכללית. אם רואים שההתייחסות של הצד השני לחברה הכללית, התייחסות של טוב לב, של נתינה, של הענקה, מידות טובות, הרי רואים שהאדם הזה באמת אדם ששווה להקים איתו בית, להקים איתו משפחה. יש כמה כללי יסוד שצריך לתת עליהם את הדעת. דבר אחד, לבחון ולבדוק בבן הזוג, האם הוא אדם בעל מידות טובות. דבר שני, האם יש בו יראת שמיים? כלומר, הוא יודע שיש בורא לעולם והוא ירא מבורא עולם. יראת כבוד, יראה ראויה. מכיוון שאדם שיש לו טוב לב ואין לו יראת שמיים, ברגע שירגיש סחף של רגשות למישהו אחר, עלול בקלות, כמו שרואים היום הרבה בתים מתפרקים, עלול בקלות להעביר את כל הטוב לב שהיה עד עכשיו כלפי הבן זוג או הבת זוג למישהו אחר. דבר שלישי, נעימות בשיחה. חשוב מאוד שכאשר יושבים לשוחח, תהיה נעימות בשיחה, רואים שאנחנו מדברים על אותו גל, משדרים על אותו גל, נעים בשיחה. והדבר הרביעי זה ההופעה החיצונית. כלומר, שההופעה החיצונית תהיה סבירה, שנחוש נעימות לחיות עם האדם הזה, ולא תחושה של סלידה וריחוק. לא צריך לחפש את מלך היופי או מלכת היופי, אבל צריך שנרגיש נעים בחברה של אותו אדם. כשמשתלבים כל הכללים האלה, א', מידות טובות, שזה אומר שהטיפוס הזה הוא לא כעסן יותר מדי, טיפוס עצבני, אי אפשר להתחתן איתו. זה אומר שהאדם הזה יש לו טוב לב, נתינה, הענקה, רוגע, שלווה, כל אחד לפי טבעו ולפי עניינו ועד כמה שהוא מחפש בצד השני את התכונות האלה. אבל דבר ראשון, מידות טובות. כשיש מידות טובות, בשילוב יראת שמיים, בשילוב נעימות בשיחה. אדם שיש לו מידות טובות ויראת שמיים, אבל לא נעים להיות בחברתו. אי אפשר להתחתן איתו. צריך שתהיה גם נעימות בשיחה. והדבר הרביעי, הופעה חיצונית סבירה, נעימה, שנעים להיות בחברתו. במצב כזה אפשר לצאת לדרך ולהקים בית בישראל, ולא לבנות את הזוגיות על חשבונות של ראשי תיבות של שמות, או נומרולוגיה, מספרים, חיבורים בין שמות. הרבה יותר חשוב לבדוק בצורה מהותית, בצורה אמיתית, מי הוא האדם, איך הוא מתנהג בסביבה הטבעית שלו, ועל פי זה להקים את הזוגיות, שיהיה במזל טוב.